מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. המילה מזמור מכוונת אותנו שרוח הקודש מסרה לדוד המלך את המזמור הזה לצורך גאולה. בפרק הזה יש 13 פסוקים, 13 מידות, 91 תיבות, הוויה אדנות, מחולק ל-5, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד 5, והיתר, יתר 12 פסוקים זה 86 תיבות, ביחד 91 הוויה אדנות. יש בזה, נמשיך בשיר מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. הפסוק הזה הוא פסוק שמסוגל לגאולה, לכן הוכנס הפרק הזה, הוכנס הסידור על ידי הארי הקדוש, כי הפרק הזה מסוגל לגאולה, בעיקר הפסוק הראשון. זה נראה, אבל אני אסביר. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, ראשי תיבות לשמחה. אומרים חז"ל, ראשי תיבות לשמחה. מסבירים לנו מה זה שמחה, יש פסוק נוסף. פיתחת שקי ותעזרני שמחה, מסבירים חז"ל, שמחה נוטריקון שם ח' ה', השם השמיני והשם החמישי. המילה שמחה היא נוטריקון של השם השמיני והשם החמישי. השם השמיני הוא כף ה' ת', והשם החמישי הוא מם ה' ש'. כף ה' ת', סוף התהילים, ראשי תיבות כל הנשמה תהלל כנגד החומש כולו, והשם החמישי זה אותיות משה. בכוח השם הזה, משה היה לו מסוגלות, לא מסוגלות, היה לו, הוא עשה, הוא הצליח להתגבר על כל איבה, בכוח השם מם ה' ש'. דרך אגב, השם מם ה' ש' במילוי זה גימטריה מם ופטף, יש לו יכולת למתק את מם ופטף. השם בושה ממתק, השם מם מיישים ממתק מם ופטף. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. ראשי תיבות, מם, שין, היי. לכאורה יש פה חטא באמצע, אבל אחרי השיר מחובר לחנוכת במקב, כלומר זה מילה אחת, ולכן ראשי תיבות מם, שין, היי, אותיות משה, או מם, היי, שין, שיש להם יכולת למתק. סמוך, האותיות הסמוכות, חנוכת ה, כף תפ ה, חנוכת ה, כף תפ ה, השם השמימי, כל הנשמה תהלל. לצירוף של שני השמות האלה, במילה שמחה, או במילה מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, יש יכולת מוגברת להתגבר על אויבים. ואת זה אנחנו נותנים, את המזמור שיר חנוכת הבית, אנחנו נותנים את זה לדוד, כדי שתהיה לו יכולת מוגברת להתגבר על אויבים. מאיפה אנחנו מקבלים, מאיפה יש לנו את היכולת לתת את דוד ואת המם הישין ואת הקף היטף? דבר שאותו הוא צריך כדי שיהיה לו יכולת להתגבר על אויבים. מאיפה אנחנו מקבלים את זה? אנחנו מקבלים את זה, אנחנו נבדוק. את
סופי תיבות. מקודם היינו בראשי תיבות, עכשיו נהיה בסופי תיבות. אז יש לנו ריש, ריש קאפ טאפ, ריש, לא, יש לנו ריש, יש לנו ריש, יש לנו ריש ריש, יש לנו ריש ריש, קאפ עוד דגושה היא כפולה, וטאפ טאפ חנוכת הבית, ונותן לנו את המושג כתר בכתר. המקום הכי גבוה שבו אנחנו יכולים להידרש אליו, משם אנחנו מקבלים את היכולת לתת לדוד את מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, ראשי תיבות, מזמור שיר חנוכת הבית, ראשי תיבות, מם שין חטא, שמחה, לא. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, לשמחה, ראשי גימטריה, ראשי תיבות, 383. ועוד שלוש תיבות לדוד, עוד שלוש תיבות לדוד, נותן לנו 386. 386 זה כמניה גימטריה, רבי יוסי הגלילי, שמצידו, ניתנו 10 מכות על הים ו-40 10 מכות במצרים ו-40 מכות על הים. כמניין הגאולה הראשונה, כך גם גאולה האחרונה. מצד שפ"ו, מצד שפ"ו, כמו שמוזכר לנו כביאור רב שמשון מאוסטרופולי על הארי, שפ"ו, אני לא זוכר את ההמשך, אולי אני זוכר. זאת אומרת, באמירה של הפסוק הזה, מזמור שיר חנוכת הבית לאו דוד, אנחנו מעוררים מם הישין וקאפ היטאפ, אנחנו מעוררים מם הישין וקאפ היטאפ, שזה שני שמות שהם, יש להם יכולת מוגברת להתגבר על אויבים. למי אנחנו נותנים את זה? את כל זה אנחנו נותנים לדוד. וזה מה שהוא צריך כדי שיהיה לו יכולת, בשביל להתגלות, בשביל להגיע אלינו, כן? בשביל להתגלות, הוא צריך יכולת מוגברת להתגבר על אויבים, כי שלב ראשון בגאולה זה מלחמה, ויש צורך להתגבר על כל המפריעים, כמו שאנחנו רואים מסביבנו היום.